בחודש פברואר אני סך הכל חודש שגריר. הם מזמינים אותי לסצובון, אני לא אומרים לי, מה, אתה מלבישים אותך בכימונו וזה וזה, ואתה זורק את זה, ואתה אומר, אוני וסוטו פוקווה אוצ'י. עכשיו, אני למדתי, אני בדרך כלל לומד, לפני שאני הולך למקום, אני לומד כמה שאפשר, כדי לייצג את המדינה כמו שצריך, לא לעשות טעויות. ולא ידעתי על הדבר הזה. ושאלתי, מה זה? אוני וסוטו פוקווה אוצ'י. אוני ווא זה כאילו השד או השטן, סוטו. פוקווה אוצ'י, כאילו דברים טובים בפנים. אז אמרתי, הם עושים את זה בראש השנה? שלהם. זה בדיוק כמו שאנחנו עושים. בית הכנסת של סבא שלי, זה, אנחנו היינו יורדים לבאר, והיינו עושים, לוקחים מהכיסים שלנו את כל הזה, וזורקים, או זורקים אבנים, או זורקים משהו לתוך הבאר, ואומרים, תוציא מאיתנו את הדברים הרעים, להביא אלינו דברים טובים. אז שהתחלתי להסביר את זה ליפנים, יפנים מסוימים, לא כולם אמרו לי, אבל תשמע, הברכה הזאת היא לא טובה, זה היא מאוד אגואיסטית. אמרתי להם, למה? אומרים, כאילו, אתה רוצה שהכסף יבוא אליך? אמרתי להם, למה כסף? לא כל דבר טוב זה כסף. אנחנו מדברים על לב טוב, אנחנו מדברים על להיות אנשים טובים, כי אנחנו לא מדברים על דווקא מושגים חומריים. אנחנו מדברים על מושגים מנטליים, רוחניים, נפשיים, אנחנו רוצים להיות אנשים יותר טובים. ואז אמרו, וואו, כאילו, אני גיליתי להם משהו, כי הבאתי את זה ביהדות לתוך מושג שלהם, שהם אומרים, כאילו, אני מוציא את כל ההפסדים שלי ואני מכניס עכשיו כסף לתוך הכיס. אמרתי, לא, זה לא, זאת לא, אני בטוח שזאת לא הייתה הכוונה גם, לא כוונת המשורר באוני וסוטו פוקווה אוצ'י. מאוד מוזר שלפני ראש השנה הם לוקחים את שוגץ, ושוגץ זה עכשיו, ראש השנה של עכשיו, הם מנקים את הבית. הם מנקים את הבית ומנקים ואומרים שהניקיון של הבית זה הניקיון הפנימי שלנו. אמרתי, תשמעו, אנחנו עושים עשרת ימי תשובה. אנחנו מנקים את עצמנו, מבקשים סליחה, מנקים את זה, אבל את ניקיון הבית אנחנו עושים בראש השנה, הראש השנה האמיתי. יש ראש השנה לחודשים וראש השנה לשנה. ראש השנה לשנה זה ניסן, זה בפסח, שאנחנו גם כן מנקים את הבית, מנקים עכשיו. ההמצאה הזאת של חמץ וזה, אני גם כן כל הזמן חושב, בסדר. אמרו זה, לא, כי הסימן לחמץ שלא אכלו חמץ, אבל למה בחרו דווקא חמץ? כי פירורים נמצאים בכל מקום. אתה צריך לנקות את הבית לגמרי, א', ב', זה שאתה לא משאיר מוצרים ישנים, מה זה קשור לחמץ בכלל? זה קשור למוצר שהוא ישן, הוא לא היה חמץ, הוא לא, אלא מה, הכוונה היא להוציא את כל הדברים הנרכבים והלא טובים, ולהתחיל משהו בריא, זה חוק בריאותי, לשמור על בית בריא, בית נקי, אוכל בריא, ודומה מאוד להתנהגות של היפנים.